יש שואל הפועל חיפה בכדורסל, ואת זה אני רוצה לשאול את דובי שטיין. אני לא קלחתי אוכל, אם אני צריכה לשאול. זה לא רק לשתייה, לשחייה, לשייט ולקייט. אז יש לנו הצעה בשבילכם. אנחנו נדבר עם חגי יגון, שהוא מנהל חניון העבורים של קיבוץ מעיין ברוך בצפון לספורט. כן, שומע. חשבתי שמילאת את פיך מים. אני שומע אותך מאוד חלש. בסדר. יש מים בירדן, בחצבני, בדן? כן, יש מים אנחנו עובדים על החצבני, יש מים על החצבני, יש מים על החצבני, פחות מה שכל שנה, אבל יש מים, אנשים באים ומאות ועושים. כן, ניתן לשחות, לשייט. יש זרימה? השנה התנאים יותר מתאימים למשפחות וילדים קטנים, כי הזרימה היא הרבה יותר איטית. וחלק גם מטיילים לאורך הנחל ברגל, וחלק עם העבור, וזה נהפך למין ספורט מודרני חדש. זאת אומרת, מדבריך משתמע שבשנים קודמות ובשנים שיש זרימה יותר חזקה, זה לא למשפחות אלא זה רק למי? לצעירים נועדים? בשנים יותר גשומות, המסלול הגדול מתאים לנועזים, רק שכל יותר הקטן מתאים למשפחות וילדים, במיוחד באזור הירדן. השנה, לאורך כל נחל החצבני, המסלול מתאים למשפחות וילדים וילדים. אתה יודע שהתדמית של שייט העלובים, שנשמע מאוד אקזוטי ומרתק, היא תדמית של קצת סכנה בלתי נודע, עיקולים בחצבני, שיחים, סלעים. איך מתמודדים עם העניין הזה? אנחנו מאוד מאוד מקפידים להדריך את המטיילים איך לשוט, לתת להם את כל הוראות הבטיחות. יש לנו יציאות חירום לאורך הנחל. יש לנו בחניון צוות אנשים מיומן שיודע לעשות מה שצריך לעשות במידה וקורה משהו. זה מסוכן או לא חגי? זה מסוכן בכל ספורט. תקשיב. וגם הסוסים זה מסוכן וגם זה מסוכן במידה המגבלות של זה. אם אתה עושה מה שצריך, זה לא מסוכן. צריך להתמצא בטופוגרפיה של החצבני למשל? לא, אין שום צורך. החצבני מתחילים בחניון שלנו, שותים דרכו עד שמגיעים לירדן, יש נקודות יציאה, מסומנות, זה צריך הכל כיף. כיף? וכמה אתה חגי, תרשה לי? וכמה אני? כן. אני בן 45. עד 120. אתה בעצמך משייט בעבורים? בטח. אז אני מניח שיש לך גם משפחה. מה זה? אני מניח שיש לך גם משפחה או לילדים? כן, גם הילדים שלי... כן. הבן שלי הצעיר מתחיל לשבת כבר בגיל 5. בן כמה הוא היום? היום הוא בן 11. תביא אותו רגע לכם. אפשר? שלום. איך קוראים לך? אורי. אורי אגמון, אתה בן 11. כן. ואבא שלך מספר שאתה משייט על עבודים מגיל 5, זה נכון? כן. ואתה נהנה מזה או מכריחים אותך? את האמת, אף אחד לא שומע. כן. וזה לא מפחיד? מה אתה עושה, נאמר, ואתה משייט ויש זרימה יפה, ופתאום בעיכול הדרך צצים לך סלעים? זה נכון, בתיאוריה גם אני זז הצידה, אבל איך אתה זז? אתה יושב על אבוב, נכון? איך אתה זז הצידה פתאום? או בא לך סלע ואתה לא רוצה לחוות את ישבנך, מה אתה עושה? אם הוא מאוד קרוב אליי פה מולי, אני בועט בו עם הרגל. אתה בועט בסלע? כן, ואז באבוב הוא מכניס אותי עם האבוב. או שאני יכול גם עם הידיים. תשמע את אורי ברדיו? לדחוף את עצמך. כן. ואתה עושה את המסלול הארוך או הקצר? אני עושה רק מסלולים קצרים ליד החניון. וכבר נתקלת פעם באיזושהי בעיה? אני לא חושב, לא. יפה. אז אתה נהנה, אתה אומר, מלשייט בעבובים. אתה היית ממליץ לילדים בני גילך לעשות את הספורט הזה? כן. טוב, אז תחזיר לי בבקשה את האבא. חגי, תודה לך אורי, להתראות. מי זה? אליס פדי. הלו. כן, כל הכבוד. אמרת. כן.
חגי, יש תחרויות, אליפויות בעניין הזה של שייט האבובים? כן, אנחנו פעם בשנתיים עושים אליפות. אליפות ישראל בשייט האבובים. מי אלוף? אלוף השם שלו היה בחור מבת ים. בשנה שעברה, עשינו, בשנה הבאה אנחנו נעשה את עוד פעם. והיו די הרבה משתתפים. מקווים שנה הבאה יהיו עוד יותר. כמה מרכזים של שייט האבובים קיימים בארץ? בארץ קיימים 3,